גדלתי בתוך הלב, אני שלומי, רואה את הקבוצה מגיל 5, כמעט 26 שנים. משחקים שהייתי בהם, שאיפה לא הלכתי אחרי הקבוצה. הקבוצה היא חלק מהחיים. יש קבוצה אחת בחיים, זה כמו שלא מחליפים משפחה, אין דבר כזה, לא מחליפים קבוצה. קבוצה זה דבר חזק. הסמל, זה הסמל, רק שאיפה הסמל שרשום שעריים. המכבי עם השעריים מלמטה זה הכל. הקהל הזה, אני מאוד מקווה ומאוד מאמין שילווה אותנו, יהיה איתנו במשחקי החוץ. שלא נדבר על זה שהשבוע אנחנו נוסעים לבאר שבע ואנחנו נמצאים במומנטום יוצא מן הכלל, ועם העזרה של הקהל הזה שיבוא ויעזור לנו בעידוד שלו, בהקרבה שלו, בנתינה שלו, אני בטוח שהוא יעזור לנו לעבור את המשחק הזה על מנת שנמשיך בסדרת ההצלחות של קבוצת מכבי שעריים. יום שישי הקהל מגיע מרחובות, יוצאים בשיירה, דרך בילו. הקהל מגיע יום שישי, אני רוצה שיירה מרחובות, צפצופים ולהדליק את השחקנים. אנחנו עולים בטירוף ברגע שאנחנו רואים את הכמות אוהדים שעוזבים משפחות, עוזבים ילדים ביום שישי בצהריים ומגיעים ומודדים את הקבוצה. תאמינו לי שאנחנו נעשה הכל על מנת להחזיר. אני פונה לאוהדים של מכבי שעריים בכל לשון בבקשה להעביר לכם את המסר שאני מרגיש מהשחקנים. חשוב שאתם תגיעו למשחקים כמה שיותר, כי השחקנים מרגישים אתכם, וכשאתם מודדים אותם האדרנלין אצלהם זורם בדם והם נותנים לעצמם 200%. כי הקהל שלנו מאוד חזק ועוצמתי, ותמשיכו להגיע בהמוניכם, כי זה מאוד חשוב לשחקנים ולקבוצה, לכולם ביחד. תודה רבה. ושכל הקהל בבאר שבע יעמוד על הרגליים וימחא כפיים לקהל הזה שמגיע באלפיו. עוד לא נתקלתי בקהל איכותי כזה. גם בליגה לאומית אין היום כמות אוהדים כמו שמכבי שעריים מגיע. גם אתה, וגם אתה. אוי ואבוי לכם אם אתם לא מגיעים. צריך את כולם, כולל כולם. תעביר להם את זה.